שלום לכולם, כאן שי אייס, וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה שלנו ICT בעברית. אם אתם חדשים פה, אז בערוץ הזה עולים תכנים של ICT בעברית, כדי להנגיש לכם, בשבילכם. אם אתם יכולים לראות, יש פה רשימת השמעה כבר מאוד מכובדת של ICT בעברית, לוקחת אתכם מההתחלה ועד למקומות מאוד מאוד מתקדמים ומכובדים, דוגמאות לעסקאות, דוגמאות לניתוחים, הכל באמת כדי שיהיה לכם איזשהו בסיס להצליח. כמובן כל מה שאני אומר פה הוא לא המלצה לפעולה, תלכו, תעשו את הבקטסט שלכם, תבדקו ואז תפעלו. והיום יש לנו שיעור מאוד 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 מיוחד. אני לא הולך להגיד לכם על מה השיעור, כי אתם תגלו אותו מיד, אבל אני יכול להגיד לכם שלפעמים אנחנו כבני אדם נוטים לעשות מדברים פשוטים משהו מורכב. ולפעמים הסוד נמצא בדברים הבאמת פשוטים שנמצאים לנו מתחת לאף. אני הולך להראות לכם דרך שבה סוחרים מעולים מסתכלים על הגרף, ואיך הם נכנסים לעסקאות ואיך הראש שלהם עובד. ואם אתם תדעו להפנים את מה שאני אומר לכם היום, אני מבטיח לכם שלא משנה באיזה רמה אתם, גם אם אתם מתחילים וגם אם אתם מתקדמים, אתם תשפרו את המסחר שלכם בוודאות. לפני שנתחיל, אני רוצה שתראו כמה דברים פה בערוץ. יש פה 3 סרטונים סופר חשובים. תנועה בין נזילות חיצונית לפנימית, AMD וזמנים במסחר. וכמו שאתם רואים, הם קיבלו כמות צפיות יפה יחסית לשאר, אבל הסרטון אולי הכי חשוב, AMD הוא Power of 3, באופן יחסי יש לו את הכי פחות צפיות. ואני חושב שפה נמצא הפספוס, והיום אנחנו ננסה להבין למה הדבר הזה כל כך חשוב, ואיך הגדולים באמת משתמשים בו. אז בואו נעבור לאיזושהי מצגת שהכנתי, וככה נעבור על החומר, אוקיי? אז הרבה פעמים אתם ניגשים אל הגרף, ואתם תרגישו מבולבלים. גם אני, את האמת, אם אני לא אנתח את הגרף, אני אגיע לגרף, אני אראה סדר של נרות, זה גרף דקה, מאוד מאוד מבולבל. אם אתם סוחרים מתחילים, או בכלל, עדיף לכם לצאת מגרף דקה. גרף דקה הוא גרף ביצוע. כשאני יודע מה אני רוצה, כשאני מבין מה אני מצפה שיקרה, אני יכול לרדת לגרף דקה, לגרף 5 דקות. אבל אני לא צריך להיות שם. אז אם אתם מרגישים מבולבלים מהגרף, זה בסדר, והיום אנחנו ננסה להבין איך אנחנו כבר לא נהיה מבולבלים מהגרף. בואו נשחק משחק. בואו ננסה לנחש את הנר הבא, אוקיי? אז בעצם, נניח ואני נותן לכם את התבנית הזו, ואתם קצת יודעים לסחור, אתם אומרים לעצמכם, אוקיי, יש לי פה 3 נרות, 1, 2, 3, איך ייראה הנר הבא? עכשיו, תקחו לכם רגע, ותנסו לחשוב איך יהיה הנר הבא, תעצרו את הסרטון, תעשו מה שאתם רוצים, ואני יכול להניח שרובכם תגידו, רגע, לקחתי פה את הגבוה של הנר הקודם, יש לי פה fair value gap, סביר להניח שנפתח, נרד על ה-fair value gap, ואז נבצע תנועה למעלה, ואולי בנר הבא, אולי הנר שאחריו, אנחנו ניקח פה את הגבוה הזה, זה נראה שכבר עשינו שהוא היפוך. ובצדק, זה מה שרוב האנשים באמת יחשבו, וזה רוב הפעמים מה שיקרה באופן מאוד מאוד סביר, נכון? לקחנו את הגבוה, סגרנו בתוך הטווח, תנועה בין נזילות פנימית לחיצונית, זה מה שאני מצפה, אז אני מצפה שאני ארד לתוך ה-fair value gap, ואז אני אקבל ממנו היפוך כלפי מעלה. ובתכלס, זה מה שקרה בדיוק. פתחתי, ירדתי ועליתי. מעולה, בואו נסתכל על עוד דוגמה. יש לי פה משהו קצת יותר מורכב, אוקיי? יש לי fair value gap. ירדתי, נכנסתי אליו, איזנתי אותו, ואז עשיתי נר אנגולפינג. מי שמכיר, זה יכול להיות CISD, קראו לזה איך שאתם רוצים, אבל יש פה איזושהי תבנית שאומרת שאנחנו ביצענו היפוך, אוקיי? מה יהיה הנר הבא? עכשיו זה לא משנה איזה שיטת מסחר אתם רוצים. אנחנו יכולים להניח שהנר הבא יהיה משהו כזה, הוא ירד, יעשה ריטסט לפתיל, או שיעשה איזשהו משהו קטן ויפשיר פה עוד fair value gap קטן, או שיעשה ריטסט ל-fair value gap, ואז הוא יעלה, נכון? כלפי הפתיל הזה, ובהמשך אל הגבוהים האלה. באמת שזה בדיוק מה שקרה. ירדנו, נכנסנו ל-fair value gap, נגענו בגוף של הנר, זה CISD, זה נר אנגולפינג, קראו לזה איך שאתם רוצים, והתחלנו לעלות, לקחנו את הגבוה הזה ולקחנו את הגבוהים האלה.
עכשיו, שימו לב, לא אמרתי לכם מה טווח הזמן של הנרות שאתם רואים, כי זה באמת, באמת, באמת לא משנה. גם נרות דקה, 5 דקות, נר יומי או שבועי, כולם מתנהגים אותו דבר. במקרה הזה, אלו יהיו נרות 4 שעות. עכשיו, כשאתם באים אל הגרף, תחשבו שאתם משחקים שחמט, בסדר? יש הרבה ממדי זמן מסביבכם, הרבה דברים שאתם צריכים לשים אליהם לב, ואז אתם צריכים לקחת החלטה בהתאם לכל הנתונים שיש לכם. אם תתפקסו רק על גרף דקה, רק על גרף 5 דקות, לא תהיה לכם את כל התמונה. ותמיד העבודה שלנו צריכה להתחיל בטווחים הגדולים. אוקיי? אז בואו נרד רגע לתכלס. הטכניקה הכי חשובה לכלל הסוחרים, ולא משנה באיזה שיטה אתם סוחרים, אתם צריכים לסחור לפי איזשהו בייס של הטווחים הגדולים, ובואו תכף נבין מה זה אומר. באנגלית זה נקרא higher time frame bias, יש כאלה שיגידו daily bias, weekly bias, אוקיי, סבבה. זה פשוט להגיד, רגע, בטווחים הגדולים, אני רואה נרות, בוא רגע לא נפחד מהם, נתייחס אליהם אפילו כאילו זה נרות דקה, מה אני מצפה שיקרה? ואז לבצע את הפעולות שלי בהתאם למה שקורה בציפייה שלי בנרות הגדולים. תכף נראה מה זה אומר. אוקיי? באיזה כלים אני משתמש? אני משתמש ב3 כלים. אוקיי? ואפשר לשלב פה עוד כלים. הכי חשובים לי זה AMD, התנועה בין נזילות פנימית וחיצונית, ושילוב של הזמן הנכון. כי יש את תנועת המחיר, והזמן עושה את שלו. הזמן מחליט מתי בעצם תתבצע התוכנית לפועל בעצם. דברים לא קורים שלא בזמן הנכון ברוב המקרים, אוקיי? אז אנחנו גם צריכים לשלב את הזמן הנכון. עכשיו אתם יכולים לשלב פה עוד דברים, כמובן ש-S&T וכל ההבנה של fair value gap'ים, ברור, אבל ברמה הכי גבוהה, אני צריך את 3 הכלים האלה, אוקיי? בואו נמשיך. אז בואו נחזור לדוגמה הזו, בסדר? אנחנו רואים פה נרות 4 שעות, ואני מגיע אל הגרף אחרי שניתחתי אותו, ואני רואה, רגע, אני נתמך על ידי fair value gap 4 שעות, בדיוק נסגר לי נר של שעה 5 בערב, אוקיי? 10 בבוקר לפי שעון ניו יורק, מה אני מצפה שיקרה? אני מצפה שסגרנו פה, אני מזכיר לכם, ציפינו שנרד פנימה, ואז נזרק ללמעלה, לקחת את הנזילות הזאת, ואולי אפילו לקחת את הנזילות החיצונית של ה-fair value gap, נכון? לפי תנועה בין נזילות פנימית לחיצונית. אוקיי? האם אני מצפה שיהיה פתיל לנר הזה? כנראה שכן. אם אני מצפה שיהיה לו פתיל, הפתיל הוא מניפולציה. למה? כי אם אני מצפה שהנר הבא יהיה ירוק, כל עוד הנר הוא אדום או שחור במקרה של הגרף שלי, אני מבין שזה מניפולציה, כי אני בעצם לא בכיוון שאליו אני מצפה. אני סך הכל יורד לאזן משהו, זאת אומרת יש לי פה ירידה לצורך עלייה. בואו נסתכל על גרף דקה רגע. מה אנחנו יכולים לראות בגרף דקה? אנחנו רואים, זה מחיר הפתיחה של 5 בערב, אוקיי? מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שהגרף נתן עלייה קטנה, עבד קצת על אנשים כאילו, וואי, נפתח נר, אנחנו בפומו, אנחנו רצים אל הנזילות, יש פה נזילות, זה הגבוה של אסיה. עבדנו על אנשים, ואז באמת ירדנו אל ה-fair value gap שלנו. שימו לב, מניפולציה תמיד תקרה מתחת למחירי הפתיחה. השעתי ובשאיפה גם היומי. אז ירדנו אל מתחת למחיר הפתיחה. תחשבו שפה הנר 4 שעות הבא היה אדום, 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 אבל אנחנו מבינים לאן זה אמור ללכת. ברגע שאני אראה סימנים של היפוך, יהיה לי סימן להיכנס. אז מבחינתי, בואו נעשה זום אין טיפה. מה אנחנו עוד פעם רואים? ירדנו על מתחת למחיר הפתיחה. אני מבין שזאת מניפולציה בעצם, אתם רואים באדום, כי זה מתחת למחיר הפתיחה, ואני מצפה שהנר הבא, 4 שעתי, יהיה ירוק. לקחתי נזילות קטנה שהייתה פה, עוד פעם ירדתי אל הנזילות, ביצעתי אינברז'ן, זה סימן בשבילי שאנחנו מתחילים לבצע היפוך. יכלתי להיכנס פה, סטופ מתחת למניפולציה, ולכוון לגבוה של אסיה, עסקה של 1 ל-2, אתם רואים שאפילו לא היה לכם כמעט
דרודון, לא הייתם בהפסד כמעט בעסקה כזאת. וכל זה מהבנה של איך נראה הנר הגדול. עכשיו, יכלנו לקחת באמת את התנועה, אם אנחנו חוזרים רגע אחורה, יכלנו לקחת את התנועה עד למעלה, כי אנחנו מבינים שזו הנזילות החיצונית. אבל במינימום יכלנו לקחת תנועה קצת יותר קצרה, וזה גם בסדר, אוקיי? אבל שוב, אני תמיד ממליץ לקחת יעד בנזילות קרובה. אבל שימו לב, הבנו מה קורה בטווח הגדול, הבנו מה תוכנית הפעולה שלנו, הבנו שיש מניפולציה, המניפולציה קרתה מתחת למחיר הפתיחה, קיבלתי היפוך, כפי שצפוי, אני מצפה שהנר יישאר ירוק. יפה. וזה בדיוק מה שקרה פה. תחשבו שברגע שחציתי פה, הנר שוב פעם 4 שעתי הפך להיות ירוק. יש סבירות שזה סוף המניפולציה, בטח שאנחנו בשיא של הסשן של ניו יורק, שעה 5:30 בערב, אוקיי? או 10:30 שעון ניו יורק. אז זה כבר השיא, ואין סיבה שעכשיו הנר יתחיל, זה ישחק לי פה. כי סיימתי עם מניפולציה, אני צריך לרוץ ליעד שלי. ואתם רואים שברגע שסיימתי עם המניפולציה, כבר רצתי אל היעד הראשון, באתי, עבדתי על כולם עוד פעם, נגעתי במחיר הפתיחה, מחיר הפתיחה הוא מאוד מאוד חשוב, ואז שוב פעם ביצעתי עלייה, אתם יכולים, אני יכול לגלות לכם, זה עסקאות שלקחתי, 2 העסקאות האלה, גם זו וגם זו, ובאמת היעד בסוף היה הנזילות החיצונית הגבוהה שראינו. בואו נסתכל על עוד דוגמה. זו הדוגמה הראשונה שראינו, ובעצם מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שהיה לי פה נר ירוק, לקחתי נזילות מהגבוה של הנר 4 שעות, וחזרתי לטווח וסגרתי אדום. נפתח לי fair value gap. מה אני מצפה שהנר הבא יהיה? זה נר 4 שעות. אני מצפה שנרד, ואז נעלה. עכשיו אתם יכולים, זה נר 4 שעות, אתם יכולים לחשוב שזה נר יומי, אתם יכולים לחשוב שזה נר שעתי, בכל המקרים זה בסדר, אוקיי? תעשו את ההתאמות שלכם, תעשו את המחשבות שלכם, איך אתם עושים בסוף את ההתאמה בין החלונות זמן, אבל המטרה שלכם היא להבין את המשחק בכל הממדים, בטח בטווחים הגדולים. אוקיי, אז הציפייה שלי שנרד את ה-fair value gap הזה, ואז נקבל ממנו היפוך כלפי מעלה. אם אני יורד לגרף דקה, ככה זה נראה באמת בסיום שעה 5, שנפתח לי נר 4 שעות חדש, ואז הציפייה שלי היא נכון שקודם נרד אל ה-fair value gap 4 שעות שיש לי מלמטה, ואז ממנו נקבל שוב פעם היפוך ונבצע תנועה כלפי מעלה, כי זו התנועה בין הנזילות הפנימית לחיצונית שאותה אני מחפש. אז לא בטוח שאפילו הייתי לוקח את התנועה הזו כלפי מטה ל-fair value gap, אבל אם אני מגיע ל-fair value gap, אני מבין שזו המניפולציה, וזו העסקה שאני ארצה לקחת. בואו נסתכל רגע על איך נראה הנרות בגרף דקה. אז בגרף דקה אנחנו יכולים לראות שבאמת נפתחנו, ביצענו מיני מניפולציה מעל מחיר הפתיחה, ירדנו ל-fair value gap, ביצענו ממנו זריקה כלפי מעלה, די עבדנו על כולם כאילו אנחנו מפה הולכים להתהפך, אבל שימו לב, השארנו פה fair value gap גם כדי לעבוד על אנשים, אבל אני לא רואה שהפרתי שום דבר בתנועה היורדת הזו, לא היה פה שום fair value gap, שאפשר להגיד שיש פה fair value gap שהפרתי אותו, אבל זה בסדר, רק שאיזנתי את ה-fair value gap ל-50%, והתחלתי לבצע inversion 1, 2, פה באמת הסתיימה המניפולציה, ופה יכלתי להיכנס לעסקה, סטופ מתחת ל-fair value gap ויעד בנזילות של הנר שהוביל אותי כלפי מטה, ובאמת יכלתי לקחת עוד נזילויות שהיו לי כלפי מעלה, כי זה גם השעה הנכונה, אנחנו מדברים פה על שעה, פתיחה של שעה 5, גם השיא של ניו יורק, אבל שוב, אותו רעיון, אני מבין שנפתח פה נר, יש סבירות שהוא ילך ל-fair value gap, ויש סבירות שהוא יקבל פה היפוך. יכול להיות שפה קיבלתם אגב סטופ, זה בסדר. יכול להיות שחשבתם שזה ההיפוך, קיבלתם סטופ, עדיין הרעיון תקין. יכול להיות, וברגע שקיבלתם עוד פעם היפוך, הבנתם שכנראה נגמר המשחק, והכל אמור להיות בסדר, אוקיי? אנחנו בזמן הנכון, אנחנו מבינים מה קורה ב-higher time frame, בטווח זמן הגבוה, אנחנו יכולים לפעול. בואו נסכם קצת, בסדר? דבר ראשון, והכי הכי הכי חשוב, סבלנות. סבלנות זה אומר לחכות. אתם צריכים להבין מה הגרף רוצה לעשות בטווחים הגדולים. אם לא ברור מה הגרף רוצה לעשות, אתם לא אמורים לסחור. תחכו בגרף רבע שעה, תחכו בגרף שעה, בגרף 4 שעות, תבינו מה קורה,
ואז תסחרו את התוכנית עבודה שבניתם לפי הטווח הגדול. אתם מתחילים להבין מה הולך לקרות? אין בעיה. תכניסו את AMD לתמונה, Accumulation, Manipulation, Distribution, נכון? דשדוש, מניפולציה, הפצה, תנועה בין נזילות פנימית לחיצונית, תשלבו את הזמן הנכון, תשלבו SMT, תשלבו את הדברים שבאמת צריך לשלב. אבל עוד פעם, הסבלנות היא הדבר הכי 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 חשוב שאתם צריכים לסגל לעצמכם. לחכות לכך שהנרות בטווחים הגדולים יראו לכם מה שאתם רוצים. יש לי Fair Value Gap, יש לי Linear Engulfing, יש לי Order Block, לא משנה מה, אני יודע מה אני צריך לעשות ואני יודע לאן אני צריך לפעול. תחשבו שהמוסדים לא עובדים בגרף דקה או 5 דקות, אוקיי? הם עובדים בטווחים הגדולים. אז אתם גם צריכים להיות שמה, ואתם יורדים רק לטווח הביצוע ברגע שאתם מבינים מה אתם מחפשים. אתם יורדים לגרף דקה, 5 דקות, רבע שעה, כשאתם מבינים מה אתם מחפשים לעשות. וזהו. אם הגעתם עד לפה, ועוד לא עשיתם לייק, אז תעשו לייק דחוף, תעשו סאבסקרייב, זה יעזור לעוד אנשים לגלות את הסרטון הזה ואת הערוץ הזה, ולהגיע לתוכן הבאמת חשוב הזה. אני מקבל את הפידבקים שלכם, ואני נהנה, אז תמשיכו לתת לי פידבקים, כתבו איזה הערה, תגידו מה למדתם מהסרטון הזה. אני הייתי שי אייס, ונתראה בסרטון הבא.